מוקדש לעידו הראל. שני גורלות מתוקים, אני ואתה, נפגשים בתוך מפה. אנחנו מריחים את שמי התכלת שמעל פני הציפה, ונושמים את האוויר הצלול של הגלים, שמורחים את אור השחר על פני כל האוהבים. שני גורלות מהממים, אני ואתה, מתלקחים בכל דקה. אנחנו משיבים את זליגת מי השלג אל תפארת ממלכה, ונושמים את צלילו המבריק של החליל שרוקד באושר רב מולנו בחיוך ובגיל. שני גורלות, אני ואתה, מחייכים אל אלוהים שנותן לנו אהבה בשלה כתמיסת העדרים, ומאשיר לנו כל יום נפלא בחן ובדמיון, מעתיק את מאורנו על עשב בר וגיליון, ושוטף אותנו באבקת זהב עם אור מעוף, כדי שתעצים ביופיית פני האהבה והשקט הממכר שבנוף.